בעזרת הטריק הפסיכולוגי הזה אתם תגרמו לאנשים לעשות כל מה שאתם רוצים. אז נגיד ואתם רוצים להזמין את חברה שלכם לגלידה. במקום לשאול אותה, תגידי, את רוצה ללכת לגלידה? תשאלו אותה, תגידי, האם את מתנגדת שנלך לגלידה? לאנשים הרבה יותר קל להגיד לא מאשר כן. אז אותו דבר בעסקים, אתם יכולים לשאול את הלקוח הפוטנציאלי שלכם, תגיד, היית מתנגד שנמשיך? אם אהבתם, תעקבו.